אוקיי חבר'ה, אז בסרטון שלנו אנחנו עומדים לעשות את פרק השני של סדרת הלגו-אהובה. בסרטון שלנו אני שדרגתי את הביט שלי, עשיתי מלא דברים חדשים, הרכבתי את האוטו ופשוט דברים מטורפים. אז בלי יותר מדי פחות, בואו נתחיל בסרטון. אוקיי חבר'ה, התחלנו את הפרק השני של סדרה שכנראה שרק אחד מכם אהב אותה, ואני מקווה שאני אהיה מפורסם וכולכם תאהבו אותי. תרשמו לראות, ובואו נתחיל. מה יש לנו כאן? שום דבר חדש, אל תספרו לי סיפורים, אני שונאת אחרי זה. וואו, אז מי אוקיי, אז מה אנחנו אמרנו שאנחנו צריכים? מה זה? אני אמרתי שאני צריך איזה... מה אני רציתי לבנות? כן, איזה... אז בשביל זה אנחנו צריכים 8 פלנק, 5 וודן רוד, 5 ווד ו5 וולף קלוב. אוקיי, בסדר, אני אצליח לעשות את זה חברים, אני אצליח, תאמינו בי, ותראו שאני אצליח. אז אין לי ווד בכלל, בואו נאסוף ווד. וואו, 3 מה ניו? איפה ניו? מה הם רוצים מהחיים שלי? אין פה שום דבר חדש, אני יודע הכל. אני יודע, אני מכיר אתכם, אתם תחמנים, בני תחמנים. תקבלת שחררו, תקבלו לעשות שימו, אני לא רוצים. יאללה, 12 seconds later. ככה ונראה לי שהשגתי מספיק עצים. כן, אוי לא, בואו נשתגר לשמה. והשתגרנו לפה, אנחנו עכשיו... מה צריך אוקיי, יופי. אנחנו צריכים 8 פלנק, 5 וודן רוד וזהו, אוקיי. 8 פלנקים. בואו נשיג את הכל בעוד 3, 2, 1 12 seconds later. ובום, יש לנו את כל הדברים כפי שאתם רואים. אז זה אומר שעכשיו אנחנו יכולים... נכון, וולף בא וולף כזה. Nice. אז מה? אוקיי, אבל זה לא לעכשיו. חרבות. מה יותר נביא? אני אקח את זה. הנה זה. אני הולך להילחם! חבר'ה, תראו מה מצאתי פה. אשכרה מנהרה. אני לא מאמינה פשוט, אני לא מאמינה. אשכרה מנהרה. מה זה? הופה, בום בראו. זה בן דוד שלי. אומייגאד, אנחנו אז קראת לנו פה מנהרה. אוקיי, אז המנהרה הזאת כנראה תישמר לפרק הבא. בואו נראה. בוא עם את הגבר. וואו, איזה סלסה תקפתי לו. הנה וולף. אוקיי. איפה הוולף הזה? הנה הוולף הזה. אוקיי. עורך? שים לי מוזיקת רקע.
אוקיי, והרגתי אותו, כמובן, איך אפשר שלא. אני צריך או למצוא עוד אחד כזה. היי, סרטני, מה זה יהיה זה? וואו, חברים, יש לנו מלא דברים לחקור בפרק. היי, אמא שלך יא מניאק! אוקיי, וחזרנו לעולם. בא לי לראות מה זה. זה היה כאן. הנה. הופעה, זה לא בחינם? איזה ביוס. איזה ביוס, חברים, זה בסוף לא היה בחינם. אני לא מאמין לך. היה לי את זה כל הזמן בבית הזה ואני מחפש את זה שעות על גבי שעות. בואו נכין לנו מבול. יש כאן עוד דברים שאני לא יודע עליהם. Sit down. אני לא מאמין לכם שהיה לי את זה כל הזמן. וואלה, יחזיר את העומד. אני צריך עוד... אין לך בית, תמיד. ואשר לך שאין לך בית, תבני לך. אתם משחקים פה. מה את חושבת שאני משחק? תכף כן. אבל בשבילך, אני אגיד שלא. I am the one, the way your son don't need a gun to get היו, מה זה? הנה, וולף וולף וולף! בואי לפה, כלב! כוזב! מת! רצחתי, שחטתי אותו, חברים! בוא נלך לחקור את המקום הזה. בוא לפה, המסכן! פה! גם אתה. יאללה, בוא נלך לשם דברים בעוד 3. היי, פרדנו? 12 seconds later. הגענו חברים וחברות למקדש הנוואו. פטיש שבחוטה. הופה, הנה בית. קיבלתי את כל הדברים בשביל הקטע הזאת. מה שאני צריך? איך בננה רקובה הייתה שם? יש לי בננה, איך הטלפון זה? לא יכול לשמש לי את זה. אתה לא תרצח את הפרות, שמעת אותי? אתה רוצה שאני ארצח אותך? אתה לא תערוך חיות, אתה שמעת? לא, אתה לא תערוך לי חיות בשבי. בוא נחזור הביתה. הגעתי הביתה, משפחה. יאללה. בואו נבנה איזה סוף. כל סוף. יאללה. נשים את זה פה. הנה 1, 2, 3, 4. נו. יאללה, זה מכין לנו, תכף יהיה לנו מכונית. 12 seconds later. על הבלגן, חברים, מכונית, אוי, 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 אוי. הלאה. מה עכשיו? מה הבעיה? יאללה, פלן גם כן. כל אחד עושה לי פוזות. בוא נשיג שני את כל החומרים, זריז. הלאה, חברים, יש לנו פה את כל החומרים. בואו נכין את זה. סטארט בילד. 1.
אחרון חביב. ויש לנו תוכנית חברים. Anything type beat, kind of beat, bitch. Who the fuck is on you? Hola, hermanitos. איך אני נוסע? מה זה אבא? מה זה? אין לי כאילו כוח? אין לי כוח כאילו? מה זאת אומרת? אני לא מבינה אתכם. מה זה? אני לא הבנתי איך... 12 seconds later. חבר'ה, נראה לי שכתוב לי שאני צריך עוד... מה זה ווילס? אין לי שמש, מה זה? ווילס, משהו... רגע, אני יכול לשדרג את הבית? מה חסר לנו? את זה ושלוש כאלה. אוי, נכון! אנחנו אכלנו כאן. שכחתי לקחת את זה, חברימוס. רגע, זה אומר שאולי גם... יש לנו... בוא נראה. רגע. בואו נכין את זה רגע. הנה לפיד. זה... קראפט. ו... אנחנו יכולים לשדרג את הבית. מה, למה אנחנו לא יכולים? וחסר לי אבנים, בואו נוסיף בית אבנים. 12 seconds later. אוקיי, ונראה לי שהשגנו את כל החברים. בואו נוסיף שם את הבית. הנה, חברים. ושתיים נביא את זה. בפעם שנייה. וואו. אוקיי, איזה דברים חדשים קיבלנו? מה זה תגיד? אוקיי, קיבלנו מלא דברים חדשים. יאללה. Nice. בפרק הבא, ועד אז, יאללה ביי.